ברוכות הבאות, יישר כוח. דרך אגב, אני רוצה לומר לכם שכל מי שלומד תורה, כל מי שלומד תורה בלילה, שתדעו לכם, זה סגולה לשבירת דינים על אותו אדם. הקדוש ברוך הוא אומר שכל מי שלומד תורה בלילה שופע עליו אור. שתדעו לכם, זה סגולה שאנחנו לומדים תורה בלילה. שאנחנו נשבות כאן בצוותא, אמרת לכם, זה מטיפתא שלמטה, בעזרת השם, מקווה שיגיע משיח, נשאר מטיפתא של מטה. אבל אם לא, גם מטיפתא של מעלה יהיה, זה לא ייתכן שלא, נשים יקרות. עכשיו, כפי שזיווה ביקשה, ואני הכנתי את שירת דבורה לפרשת בשלח, אבל אני לא הספקתי אפילו גם בפרשת יתרו לתת אותה. ואני אתן אותה, אני אתן נגיעה בשירת דבורה, לפני שאני אגיע לפרשת משפטים, שהיא בעצם הפרשה של השבוע. דרך אגב, השבת הזאת זה שבת מברכים, קוראים גם את פרשת שקלים, אנחנו נעבור על זה ונסביר למה, בדיוק לפני שמברכים את ראש חודש אדר א' באדר. כן, נכון. שזה מאוד מיוחד, פרשת שקלים. משנכנס אדר מרבין בשמחה. מרבין מלשון רבים. אז אני רוצה להתחיל בפרשת... שיש לנו רק שמחה. אמן כן ירצון, בשירת דבורה. אני רוצה לומר לכם כך, מספרת הגמרא שמבני בניו של סיסרא ישבו למדו בתורה בירושלים. ומי אומר הזוהר הקדוש מבני בניו של סיסרא? בני בניו של סיסרא, רבי עקיבא. אתם יכולים לתאר לעצמכם שמיעל אשת אלקנה חבר הקיני נולד בעצם רבי עקיבא. אני רוצה להראות לכם איזה רמזים יש בשירת דבורה לרבי עקיבא. איך אנחנו מגיעים משירת דבורה לרבי עקיבא? אנחנו רואים שכתוב לנו בשירת דבורה, לפני שמתחילה השירה, כתוב כך. ואני רוצה לומר לכם, זה בספר שופטים פרק ד', ספר שופטים פרק ד', כתוב כך. ויהם השם את סיסרא ואת כל הרכב ואת כל המחנה לפי חרב לפני ברק, וירד סיסרא מעל המרכבה וינס ברגליו, וברק רדף אחרי הרכב ואחרי המחנה עד חרשת הגויים, ויפול כל המחנה סיסרא לפי חרב, לא נשאר עד אחד. תסתכלו מה כתוב שם, לא נשאר עד אחד. דרך אגב, עד אחד הוא מאוד חשוב, כי גם כשהקדוש ברוך הוא הטביע את מצרים, את כל צבא מצרים במים, כתוב שם שוב עד אחד. ומה זה עד אחד? מי מת באחד? מי נפח נשמתו באחד? רבי עקיבא. תסתכלו, מה כתוב ברבי עקיבא? בגמרא במסכת ברכות כתוב כך, בדף סמך א' עמוד ב' כתוב כך, אני רוצה להקריא לכם כי זה מאוד מצמרר. אני רוצה שתשימו לב. דרך אגב, באותו בזמנו של רבי עקיבא, רומם לא ירשו ללמוד תורה, ורבי עקיבא דרש תורה ברבים. וכתוב, עד שתפסו לרבי עקיבא וחבשו בבית האסורים, ותפסו לפיפוס בן יהודה וחבשו אצלו, אמר לו פיפוס, מי הביאך לכאן? אמר, אשריך רבי עקיבא שנתפסת על דברי תורה. אוי לו לפיפוס שנתפס על דברים בטלים. בשעה שהוציאו את רבי עקיבא להריגה, זמן קריאת שמע היה. עכשיו תקשיבו, והיו סורקים את בשרו במסרקות, המיתו אותו במסרקות, לקחו מסרקות של ברזל וסרקו את בשרו במסרקות של ברזל, והיה מקבל עליו עול מלכות שמיים. זה היה זמן קריאת שמע. אמרו לו תלמידיו, רבנו, עד כאן, כאילו עד כמה? עכשיו סורקים את בשרך, אתה עומד למות. אתם יודעים מה זה להעמיד בן אדם בכאלה יסורים? אמר להם, כל ימי הייתי מצטער על פסוק זה, בכל נפשך, אתם זוכרים בקריאת שמע, בכל לבבך, או בכל נפשך, או בכל מועדיך, בכל נפשך, בכל נפשך משמו אפילו נוטל את נשמתך, אמרתי, מתי יבוא לידי ויקיימנו? מתי יגיע לידי הזמן הזה והוא נוטל את נשמתי ואני מקיים בכל נפשך? ועכשיו שבא לידי לא הקיימנו, והיה מעריך באחד עד שיצאה נשמתו באחד. יצאה בת קול ואמרה, אשריך רבי עקיבא שיצאה נשמתך באחד. אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, זו תורה וזה שכרה. תסתכלו מה זה, עד שיצאה נשמתו באחד, בכל נפשך קיים את קריאת שמע. ואומרת, תסתכלו איזה מצמרר זה.
ואנחנו מסתכלים ואנחנו רואים למה הוא היה צריך את התיקון הזה עד אחד בקריאת שמע, שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד, באחד יצא נשמתו. למה היה זקוק רבי עקיבא לתיקון הזה? שסיסרא, אומרים רבה מתקן אבא, סיסרא היה מגדף, אומר מדרש תנחומה, היה מגדף את עם ישראל, היה מגדף את שם השם. לכן הוא היה זקוק לתיקון באחד, הוא היה צריך לתקן ברבים את שם השם, לעשות כפרה, כי אמרתי לכם בעולם הזה הכל מידה כנגד מידה, הכל בשיווי משקל בעולם הזה. לכן היה צריך לתקן באחד, זאת אומרת קידוש השם ברבים. הוא כיפר על מה שעשה אביו, רבי עקיבא יקום בתחיית המתים, רבי עקיבא שגם היה התיקון והגלגול, והגלגול של זמרי בן סלום משבט שמעון, נשיא שבט שמעון, הוא יקום בתחיית המתים. ואנחנו רואים פה את יעל, יעל הגיבורה, תשימו לב, יעל עושה בעצם עבירה, ואומר המדרש, גדולה עבירה לשמה ממצווה שאינה לשמה. היא עשתה, לכן כתוב תבורך אשת, כתוב ככה, תבורך מנשים יעל אשת חבר הקיני, ברכו אותה. מה זאת אומרת? אנחנו, איך אנחנו יודעים שהעבירה הייתה לשמה? הרי מה היא עשתה? תשימו לב, אנחנו רואים כאן, וסיסרא נס ברגליו אל אוהל יעל אשת חבר הקיני, כי היה ביניהם יחסים טובים. כי שלום בן יבין מלך חצור ובן בית חבר הקיני, ותצא יעל לקראת סיסרא ותאמר אליו, סורה אדוני, סורה אליי, אל תירא, ויסר אליה עולה ותכסהו בשמיכה. איך אנחנו יודעים? תסתכלו מה זה בשמיכה. תסתכלו איך אנחנו יודעים שזו עבירה לשמה. כי בשמיכה זה שמי חף היי. מה זה שמי חף ה? תסתכלו, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. יש פה חף ה אותיות, יש כאן חף ה אותיות, תספרו אותם, זה חף ה אותיות, בדיוק חף ה אותיות. כפי שאתם רואים, שמי חף ה, זאת אומרת שהיא עשתה את זה לשם השם. תראו כמה זה יפה, זה לא סתם. ותחסר בשמיכה שמי, בשמיכה שמי חף ה, זאת אומרת שלשם השם היא עשתה את זה. ואנחנו הולכים ומסתכלים ואנחנו רואים שסיסרא אומר לה, כשהוא נכנס פנימה, הוא אומר, ויאמר אליה, שקיני נא מעט מים כי צמאתי, ותפתח את נוד החלב ותשקהו ותכסהו. ויאמר אליה, עמוד פתח האוהל והיה עם איש יבוא ושאלך ואמר, היש פה איש? ואמרת אין. תדעו לכם שהיש פה איש, יש פה איש בגימטריה זה רבי עקיבא. יש פה בגימטריה זה רבי עקיבא. תסתכלו כמה זה יפה, זה גימטריה של יש פה. הוא לא ידע מה הוא אומר, הוא ניבא סיסרא. הרי הקדוש ברוך הוא מכניס את המילים לאדם לפה. הוא ניבא מה שהוא אמר, יש פה, הוא כבר ניבא שיהיו לו צאצאים, שאחד מהצאצאים שלו יהיה רבי עקיבא. תראו כמה זה יפה, יתרה על כן. הוא אומר לה, יש פה איש, ואמרת אין. מה זאת אומרת אין? שכרגע אין נשמתו של רבי עקיבא כאן, אבל המדרש אומר גם שבארמית אין זה יש. זאת אומרת שבתוך, כבר נמצא כאן הנשמה, ניצוץ הנשמה של רבי עקיבא. תראו כמה זה יפה, בתוך המקרא עצמו, בתוך המקרא מופיעים בעצם סודות ורמזים לרבי עקיבא, שהיה אחד מצאצאיו של סיסרא. יש פה, זה בעצם בגימת רבי עקיבא, יש, עין, זה כן, זאת אומרת, עין בארמית זה כן, זאת אומרת שיש, יש כבר כאן את נשמתו של רבי עקיבא. אני רציתי להראות לכם בזה, תראו כמה יפה שירת דבורה, שהיא מקבילה לשירת הים, לשירה של הנשים. ראיתם שהנשים בשירת הים יצאו בתופים ובמחולות. ולכאורה נשאלת השאלה, הנשים שרו את שירת הים, שרו את המלאכים את שירת הים, ואז באו הנשים ועשו דבר שלא עשו האנשים, הגברים, לקחו את התופים במצלתיים ויצאו בתופים ובמחולות. למה אומר המדרש, הנשים היו כל כך שמחות, כי בעצם הכאב שלהם היה הרבה יותר גדול מזה של הגברים. הכאב היה יותר גדול מאחר והנשים הם אלה שהביאו את התינוקות, אלה שנשאו את הילדים ברחם, אלה שילדו אותם והיו צריכים להחביא אותם, אלה שלקחו להם את הילדים וזרקו אותם. נכון שהגבר תורם את הזרע, אבל האישה היא זאת שחובה את החיים בתוכה, ולא הגבר. לכן לנשים היה צער הרבה יותר גדול מהגברים. ובזה אני רוצה מכאן עכשיו לעבור לפרשת משפטים בשעה טובה. נתת לכם רק נגיעה בשירת דבורה. תדעו לכם שאומרים כשהדור נמצא בחושך, נשים הם הנביאות. בדיוק כך היה אז עם דבורה, כי דבורה הייתה שופטת.
היא עמדה בפתח לשפוט את האנשים, בפתח העיר, דבורה אשת לפידות. לכן זה זכות, תדעו לכם נשים, בזכות נשים צדקניות יגאלו בני ישראל ממצרים, בעזרת השם, בזכות נשים צדקניות יגאלו לעתיד לבוא, בעזרת השם, אמן כן יהי רצון. ועכשיו אנחנו מגיעים בשעה טובה לפרשת משפטים. כמו שאמרת לכם, פרשת משפטים, השבת הזאת זה שבת מברכים לחודש אדר בשעה טובה, ואנחנו קוראים גם פרשת שקלים. ואנחנו מתחילים באלה המשפטים. לבריאות. תביאו לי כמה רגעים, כי אני רוצה להראות לכם את הנוטריקון של באלה המשפטים. זה בשבת קוראים. בשבת הזאת, כן, בשעה טובה. אמן. דרך אגב, אני רוצה לומר לכם משהו. נשים צדקניות, תדעו לכם שזה אבון מאוד גדול לדבר בזמן קריאה בתורה. כשקוראים בתורה אסור לדבר, אסור להוציא מילה, אסור לפטפט על דברים של יום יום. רק דברי קודש. אתם זוכרים שסיפרתי לכם שהיה גלות הדיבור, הגלות במצרים לא הייתה סתם גלות, הייתה גלות דיבור וגלות דעת. גלות דיבור, אומר על זה רבי יצחק, יהיה אדם מדבר רק דברי קודש, ואם אין לו דברי קודש להגיד, שישים עצמו אילם. שלא ידבר, מינימום של מילים. תדעו לכם שהרי אמרת לכם כבר שמהלשון מתחילות כל הבעיות. כשאדם לא חושב, אתם זוכרים, וישבו ביחנו לפני פי אחרות. מה זאת אומרת וישבו ביחנו לפני פי אחרות? זאת אומרת שישבו ויחשבו לפני שנותנים חירות לפה. זה לא סתם, זה דברי מוסר. ישבו ויחשבו לפני שהפה יש לו דרור. ועל אחת כמה וכמה כשנמצאים בבית כנסת. על אחת כמה וכמה, תדעו לכם שזה נרשם לנו למעלה. יש עין רואה, אוזת שומעת ויד רושמת, יד כותבת יש לנו בספר. חלילה וחס לא לדבר כשפותחים ספר תורה. חלילה וחס. כשמתפללים צריך לשתוק ולהשתדל להתרכז, כי זה היצר הרע שרוצה למנוע מאיתנו את הקדושה. ולקחת ממנו את הרגעים החשובים האלה שיהיה לנו, כי אמרת לכם שהנשמה כשהיא יוצאת מהעולם הזה היא מתעטפת במצוות ובמעשים הטובים שעשינו. חלק מהמצוות זה לימוד תורה. באנו לבית כנסת זה מצווה, יש לנו מצוות הליכה, מצוות ישיבה בבית כנסת, אז לא להפר את המצווה הזאת בזה שאנחנו מפטפטות בבית כנסת, חס וחלילה, חס ושלום לא לדבר, כשפותחים ספר תורה, כשקוראים, וכשמתפללים לא להוציא מילה, להתרכז במה שנאמר, גם אם היצר אומר לנו שזה קצת יותר חשוב וזה יותר חשוב, אפשר לפטפט ולהגיד דברים, לא לומר דברים בעלמה, אלא ממש להתרכז במה שנאמר בספר תורה. עכשיו אני רוצה, אתם תיתנו לי כמה שניות, כי אני רוצה להביא לכם את הנוטריקון של ואלה המשפטים, שתוכלו לראות, תראו כמה זה יפה. אני אעשה ככה. תודה, נשמע. את יודעת מה, אולי אני אעמיד את זה כאן. שנייה, אני תוקע. היום אנחנו נלמד איך, כמה דברים על איך ממתיקים את הדינים. ואנחנו נעשה את זה עוד רגע, אני רוצה לשאול לכם קודם את הנוטריקון כאן. אני רוצה, אנחנו מתחילים את הפרשה כך. ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם ותשימו לב. איזהו משפט שיש בו שלום. הגמרא אומרת על זה, אני הבאתי לכם את זה בשביל להקריא לכם, ואני לא יודעת אם אני כבר אקריא לכם, במסכת סנהדרין, הגמרא אומרת כך, איזהו משפט שיש בו שלום. יש כזה דבר, משפט עם שלום? הרי זה לא הולך ביחד. אם יש משפט, אין שלום בין בעלי הדין. נכון? אם אנשים מגיעים למשפט או לדין תורה, אין שלום בין בעלי הדין, נכון? הרי זה נשמע לא הגיוני. איזהו משפט אשר יש בו שלום, משפט שיש בו פשרה. כשמגיעים בעלי הדין לפשרה, זאת אומרת שיש ביניהם שלום. ותראו איזה יפה זה מופיע בנוטריקון. ואלה,
זה וחייב אדם לחקור הדין, זה ראשי תיבות, וחייב אדם לחקור הדין, המשפטים, הדיין מצווה שיעשה פשרה, טרם יעשה משפט. זה נקרא לפצוע, לעשות פשרה. אשר אם שניהם רוצים, תשים, תשמע שניהם יחד מדברים, לפניהם לא פני נדיב יהדר, שלא יהיה מסו פנים, התנקר מהם. תראו כמה זה יפה הנוטריקון כאן. כלומר, ראשי תיבות, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, ולכן זהו משפט שיש בו שלום, משפט שיש בו פשרה. אני יכולה להוריד את זה? כן, לא. אז אני רוצה להמשיך ולומר, ואומר הרבי מלובביץ' זכר צדיק לברכה, זכותו תגן עלינו, הוא אומר ככה, תסתכלו, פרשת משפטים עוסקת במשפטים שבין אדם לחברו, בעיקר במשפטים שבין אדם לחברו, וכל המשפטים הם משפטים הגיוניים ומשפטים שכליים, אלה מצוות שכליות. לכאורה תמוע הדבר, תסתכלו, הנה בסדר, תודה מתוקה, ולכאורה תמוע הדבר, מדוע היה צורך להזכיר את זה דווקא כאן אחרי מעמד הר סיני? אומר הרבי מלובביץ' זכר צדיק לברכה, זכותו תגן עלינו, אמן, שיש צורך בכדי שאדם חלילה וחס לא יחשוב שמקיים את המצוות מתוך מחשבה שכלית, מתוך היגיון שכלי, שאנחנו מקיימים את המצוות אך ורק בגלל שאלה מצוות שנאמרו על ידי השם יתברך. אנחנו קיבלנו את המצוות האלה, כתוב ככה, ואלה, אומר רשי, כל מקום שנאמר אלה פוסל את הקודמים, וכל מקום שנאמר ואלה, ואלה עם וב, כאן עם וב, מוסיף על הראשונים. ומה היו הראשונים? מעמד הר סיני, עשרת הדיברות במעמד הר סיני. ואנחנו רואים שזאת תוספת על עשרת הדיברות במעמד הר סיני, וכל המצוות השכליות האלה אנחנו מיישמים אותם ועושים אותם אך ורק בגלל שזה ציווי השם יתברך, רק בגלל שהוא ציווה אותנו ולא בגלל שזה הגיוני לגבינו. יתרה על כן, אומר רשי, כתוב אשר תשים לפניהם ולא לפני עובדי כוכבים בעבודה זרה. כלומר, אנחנו צריכים ללכת לערכאות שלנו ולא לערכאות של גויים, לא לערכאות של אחרים. אני רוצה לומר, אומר, דרך אגב, אומר על זה אונקולוס, בתרגום כתוב, ואילן דיניה דית סדיר קדמי הון. ואומר על זה דבר מאוד יפה. מה זה אומר? הוא אומר, ואלה הדינים תסדר לפניהם. מה זאת אומרת ואלה הדינים תסדר לפניהם, אומר אונקולוס? עכשיו תראו מה זה. כשאומרים, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, הכוונה היא, תשים לפניהם על מנת שלמדו להמתיק את הדינים, לעשות את הדינים. אם, לדוגמה, אני אתן לכם דוגמה. אם למשל, משמיים נגזר על מישהו שירד עליו המילה נגע, כשהוא מגיע פה לפה למטה, אנחנו רוצים שהנגע הזה יהפוך לעונג. תסתכלו. שהנגע יהפוך לעונג. אם נגזר על מישהו בגלל מדין שמיים, בגלל מה שהוא עשה בעולם הזה, נגזר עליו בצורה כזאת, אנחנו רוצים שהנגע הזה יהפוך להיות עונג. איך אנחנו בעצם גורמים, איך אנחנו במעשים שלנו, במה שאנחנו יכולים לעשות, יכולים לגרום לריכוך הדינים שמגיעים מלמעלה. עכשיו תסתכלו. אחד מהדברים שאפשר לעשות זה ללכת למקווה. דרך אגב, מקווה מנקה דינים. תדעו לכם, אומרים את זה בתהילים, אני אתן לכם את הציטוט מתהילים. כתוב, קומה אזרח, אני יכולה, אני מוחקת את זה נשים. אני רוצה שתראו את זה ואיך אנחנו מגיעים למקווה. כתוב כך. עכשיו אנחנו נדבר הרבה על תהילים, תסתכלו. כתוב כך. קומה. תסתכלו, קומה עזרתה לנו. מה זה קומה עזרתה לנו? זה בתהילים, בפרק מ"ד, תסתכלו, מה זה קומה? קומה זה אותיות מקווה. עזרתה, עזרת השם. עזרת השם יתברך, תסתכלו. קומה עזרתה לנו, פדנו למען חסדו. למה אנחנו צריכים פדות אם באו אלינו דינים? תדעו לכם מקווה. עכשיו אני אראה לכם בתהילים כל כך הרבה סודות שדוד המלך נותן. קומה עזרתה לנו, קומה עזרת השם, קומה באותם אותיות, אנחנו סודרים אותם אחרת, זה מקווה.
מי שהולכת למקווה מבטלת עליה מעצמה את הדינים. גם מעל משפחה שנכנסות למקווה ואתם ברכות אנשים אחרים, זה ביטול דינים. אתם מבקשים עזרה מהקדוש ברוך הוא ואתם מבטלים את הדינים. תראו כמה זה חשוב המקווה. כל מי שהולכת למקווה, תדעו לכם נשים יקרות, כמה זה חשוב ללכת למקווה. כל מי שהולכת למקווה, איזה זכות יש לכם, תבקשו על כל עם ישראל, לא רק עלינו, תבקש, לא רק על עצמכם ועל המשפחה שלכם, יש לכם זכות לבקש על כל עם ישראל שאתם הולכות למקווה, נשים יקרות. כן, בטח. אני הולכת. סליחה? אפילו שזה לא מקווה חוץ, שסתם כאילו באים למקווה בשביל רפואה או משהו, גם שם את יכולה, כן בטח. מקווה, מקווה עוזר לרקח את הדינים, כי תראי, קומה עזרתה לנו, פדנו, לפדות אותנו, למען חסדך בחסד. כי מה זה דינים? דינים זה גבורה, אנחנו מבקשים בחסד, להעביר את זה לחסד. תראו כמה חשוב המקווה. יתר, אני עכשיו אראה לכם, ואיך אנחנו יודעים שהמקווה חשוב? תראו מה כתוב. הקראתי לכם את מה שאומר אונקולוס, תסתכלו. קדמיהון, תסתכלו. מה זה קדמיהון? תסתכלו, אם תסתכלו במילים אחרות, זה מקווה, דין. תסתכלו, מה זה קדמיהון באונקולוס? זה מקווה ודין, תראו כמה זה יפה. אצל התימנים קוראים את התרגום, כל שבת אחרי הפסוק קוראים ישר את התרגום. קדמיהון, גם אונקולוס אומר לכם, מקווה מבטל דין, מרכך את הדין. תראו כמה זה חשוב. יתרה על כן. עכשיו אני רוצה לומר לכם, יתרה על כן. כתוב, אונקולוס אומר, ואלה הדינים תסדר לפניהם. ומה זה תסדר לפניהם? אלה הדינים. מה זה שם הדין? שם הדין זה אלוקים. אז מה זה תסדר לפניהם? תיקח את אותיות א' ב' שמגיעות לפני האותיות של הדין, אלוקים. איזה אותיות מגיעות? א' היא הראשונה, שום דבר לא מגיע לפניה, נשארת א', נכון? למד, מה מגיע לפני למד? חף. מה מגיע לפני ה'? הרי כאן זה ה', מה מגיע לפני ה'? ד', מה מגיע לפני י', ט', מה מגיע לפני מ', למד, נכון? אנחנו מסתכלים עכשיו כאן, זה ד', זה כאילו זה לא למד, זה אני משאירה אותו כי זה הסוף ההתחלה, אני אשאיר אותם אותו דבר. הסוף ההתחלה נשארים אותו דבר, אנחנו משנים את האותיות האמצעיות. עכשיו אנחנו מסתכלים על זה, כתוב, כך כתוב, כתוב בצורה כזאת, ביטחו בהשם, בהשם עדי עד, נכון? איך מרקחים את הדינים? השם הזה, אומר הזוהר הקדוש, מרקח דינים. איך הוא מרקח דינים? על ידי ביטחון בהשם. אם באו אל אדם יסורים, וזה אנחנו לומדים את זה עכשיו, ממש מעון כולו שנתן בתרגומים, באו חלילה וחס על אדם יסורים. אם הוא יודע שהיסורים, תראו, כשאדם יודע, לא מבין מאיפה מגיעים היסורים, כשאדם לא מבין מאיפה מגיעים היסורים, והוא חושב שבעצם לא מגיעים לו שום יסורים וסתם הגיעו לו יסורים, אז הוא נמצא בצער ויצר רע עובד עליו מאוד קשה. אבל לעומת זאת, כשאדם יודע שהכל מגיע והכל שייך מהקדוש ברוך הוא, הכל מגיע מהקדוש ברוך הוא, והקדוש אשרי הגבר אשר תייסרנו יה, והקדוש ברוך הוא מייסר את האדם על מנת לעזור לו לעשות תיקון לנפשו בעולם הזה, ומייסר הקדוש ברוך הוא את הילדים שהוא אוהב, הוא מייסר כמו אב את בנו, מייסר הקדוש ברוך הוא את הילדים שהוא אוהב. תדעו לכם, לבן אדם טוב יותר מדי בעולם הזה, זה אומר דרשני מאוד גדול. סימן שהקדוש ברוך הוא אולי נפרע ממנו בעולם הזה, ועדיף גיהינום בעולם הזה מאשר שנייה של גיהינום בעולם הבא. אנחנו כל מזה אנחנו נדיב עכשיו מהמשפט הראשון, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. לכן אם אנחנו מסתכלים על זה, אם אנחנו מסתכלים פה על השם, אנחנו רואים שהשם הזה זה שם שמרקח את הדינים. ואיך הוא מרקח אותם, אומר הזוהר הקדוש, על ידי זה שאנחנו מגבירים את הביטחון שלנו בקדוש ברוך הוא. אם אנחנו אומרים שמשמיים קיבלנו את זה, והקדוש ברוך הוא יודע למה קיבלנו, ואנחנו אומרים שאנחנו בעזרת השם נעבור את זה, והקדוש ברוך הוא להאיר לנו את הדרך לעבור את היסורים שאנחנו צריכים לעבור אותם, תשימו לב, הקדוש ברוך הוא ירקח לנו את הדינים. היסורים חביבים. כן. ותדעו לכם שכל מי שמקבל ייסורים באהבה מקרב גאולה. כל מי שמקבל את היסורים באהבה מקרב את הגאולה. ותדעו לכם שהגימטריה של עד היא הגימטריה של א' ח' ד' ת' מ', היא בדיוק הגימטריה של השם הזה, של השם, של השם שמרקח את היסורים. יתרה על כן, דוד המלך נותן לנו עוד כל כך הרבה, אני רוצה להביא לכם עוד, דוד המלך נותן עוד משהו, עוד רמז, איך, כי אנחנו קוראות תהילים, לא קראתי את מה שרציתי להקריא לכם. זה חשוב. נקריא את זה עוד רגע.
כי אני אראה לכם למה חשוב. כתוב כך, בפרק קוף ממה כתוב, טוב השם לכל ברחמר על כל מעשר. נכון? זה קוף ממה, תסתכלו כמה זה יפה. זה בתהילים. אנחנו נמשיך, אנחנו נראה כאן. אחר כך נראה פלג אלוקים. תראו איך הכל קשור. מלא מים. אני מצטערת, היום יש לי הרבה לכתוב. אבל רק ככה אתם תראו את זה, כמה זה יפה, כי רק בזבחי אלוקים. מי ששאלה אותי, אז זבחי אלוקים רוח נשברה. אז כן, זאת עד, נכון? עכשיו תראה איך שזה קשור. תסתכלו. אומר לנו דוד המלך, איך אנחנו יכולים לרכך את הדינים? תראו כמה זה יפה. זה בפרק קוף ממהי. טוב השם לכל ורחמיו על כל מעשיו. מה זה טוב השם בגימטריה? זה 17 וזה 26, נכון? כמה זה ביחד? 43, נכון? טוב השם ביחד זה 43. עכשיו בואו נסתכל, מה זה פלג אלוהים? פלג אלוקים, הכוונה היא תחלק את השם אלוקים. אלוקים זה מידת הדין, תחלק אותו לשניים. אז בואו נעשה אלוקים, כמה זה בגימטריה? 86. נחלק 86 לשניים, מה אנחנו מקבלים? טוב השם. תסתכלו מה זה, מה אומר דוד המלך? תראו מה, תסתכלו כמה... אומר טוב, אנחנו רוצים לרכך, אני מגיעה, הכל מתחיל מפה, בין המשפטים אשר תשים לי לפניהם, אני אתן לכם נגיעה קצת בפרדס של התורה, שתראו איך אפשר להמתיק את הדינים מהפרדס. כתוב כך, טוב השם בגימטריה זה 43. דוד המלך אומר, איך אנחנו מגיעים לטוב השם? פלג אלוקים, פלג אלוקים מלא מים, זאת אומרת שאם נפלג את שם השם, את שם אלוקים איזשהו מידת הדין, נפלג אותו לשניים, נקבל מלא מים. זאת אומרת, מה זה מים? מים משול לטוב, מים משול לתורה, מים משול להמתקת הדינים. זה המים, זה התורה, כי איך אנחנו, מה תבלין שברא הקדוש ברוך הוא ליצר הרע? תורה הוא ברא. למה משולה התורה? למים. תראו איך הכל קשור אחד בשני. אז מה אומר דוד המלך בתהילים? אנחנו קוראות את זה, לכן זה חשוב לתת לכם הרבה דברים מתהילים. אז מה אומר דוד המלך? הוא אומר, פלג אלוקים, תפלג לשניים את השם, את הערך המספרי של השם אלוקים, שהוא 86 פ"ו, אתה תקבל 43. מה זה 43? טוב השם לכל ורחמיו, אתם מקבלים רחמיו. כי אמרתי לכם, יש את הכוח של האותיות. תדעו לכם שהעולם נברא בכוח של האותיות, בכוח האותיות, ולכן חשוב מאוד מה שאנחנו מוציאים מהפה. וכפי שאתם רואים כאן פלג אלוקים, ולכן אנחנו עושים את זה, אתם יכולים לראות, נשים יקרות ישאלו אותי, אבל איך עושים את זה הלכה למעשה? אז אני חושבת על זה, זה לא מספיק לחשוב על זה. תסתכלו, זבחי אלוקים, רוח נשברה, אומר דוד המלך. זאת אומרת, בכדי לשבור את מידת הדין שנמצאת בשם אלוקים, מה אנחנו צריכים? רוח נשברה, להיות בעלי תשובה, להיות ענבים, להבין שאנחנו בעצם אפסים בעולם הזה לעומת הקדוש ברוך הוא, לדעת את המקום הנכון שלנו לעומת הקדוש ברוך הוא, שלנו ברור איפה אנחנו עומדים, בעצם לעשות תשובה. רוח נשברה זה לעשות תשובה. תראו כמה זה יפה, זה קשור אחד לשני. סליחה, אני זוכרת אותה, אני שאלת אותי את השאלה. לכן תסתכלו, אם אנחנו רוצים לפלג את מידת הדין ולרכך אותה לרחמים ורחמיו על כל מעשיו, אנחנו צריכים רוח נשברה. זה דוד המלך אומר, נכון יפה? אני מאוד התלהבתי מזה, אני חושבת שזה מאוד יפה. זה נקרא ממש קידוש השם לשמו. ואני רוצה לומר לכם, אני כתוב בפרקי אבות על שלושה דברים העולם עומד. אני יודעת שם אני קצת כותב, אבל רציתי שתראו כמה שאפשר לראות, כמה שאני אוכל להכניס את זה. על הדין, על האמת, ועל השלום. ותסתכלו איך זה קשור עוד פעם לפרשה שלנו, כי הכל מגיע מהמקרא. תדעו לכם, חז"ל לא הגיעו סתם למסקנות שהם הגיעו, היו אנשים כאלה חכמים שידעו את הפרדס של התורה, לא קראו אותה רק על פי הפשט. ואנחנו רואים כתוב על הדין, על האמת ועל השלום. על הדין זה על מה שהכריעו הדיינים, עכשיו דיברנו על הדין, על מה שהכריעו, אנחנו אמרנו שחייב הדיין לעשות פשרת טרם יעשה משפט. על האמת זה על העדים עצמם, האמת הכוונה אל העדים שיעידו עדות שקר, וראינו
לא תנה את שקר ברעך, אתם זוכרים, אנחנו ראינו את זה בסרט הדיברות, דיבר תשיעי. ועל השלום זה כששני בעלי הדין יקבלו בשוויון נפש את הדין על, על עצמם, זה על השלום. על זה עומד העולם בעצם, תדעו לכם, שאם לא היה זה וכל דעלים גבר, אם לא היו משפטים, היה, העולם היה נוהג וכל דעלים גבר, אם לא היו משפטים בעולם. אם הקדוש ברוך הוא לא ישלח את המשפטים שלו, כי אני רוצה לומר לכם, לא סתם הרבי מלובביץ' אמר את מה שהוא אמר, אלא אם תחשבו רגע, תחשבו כמה פעמים השכל וההיגיון שלנו במוח נותן לנו לחשוב שכדאי לעשות את העבירה. תחשבו כמה פעמים יש לנו הסברים הגיוניים לעשיית עבירה, או לא לעשות איזה מצווה כלשהי. כמה פעמים השכל, ההיגיון מצליח לתת לנו את ההסברים הכי הגיוניים בעולם לעשות את מה שאנחנו לכאורה לא צריכים לעשות, ואנחנו משוכנעים שצריך לעשות. לפעמים אנחנו לא מספיקים להגיד איזה ברכה, לפעמים היצר עובד על 24 שעות, אנחנו צריכים ללמוד ממנו, הוא קם שעה אחת קודם על מנת לעבוד. איך הוא קם שעה אחת קודם? כשאנחנו לא רוצים לקום מהמיטה, שהוא אומר לנו טוב, אנחנו אתם עוד עייפות, אתם צריכות לישון עוד קצת, כדאי לכם קצת לנוח עוד טיפה לפני שתקומי, במקום לקומי מיד לעבוד את, לעשות את עבודת הבורא. לכן היצר הרע קם כבר לפנינו, תראו איזה דבקות במטרה יש לו. לפעמים אני אומרת, אתם זוכרים שיעקב נלחם במלאך, ומה זה במלאך? ביצר הרע, בסמך מם, במלאכו של עשיו, ובסוף ניצחו, וכשניצח אותו היה זכות ליצר לומר שירה. מתי אומר היצר שירה? היצר הרע יכול לומר שירה לפני הקדוש ברוך הוא, רק שהוא עשה את המלאכה שלו ואדם גבר עליו וניצח אותו, אז הוא יכול לומר שירה לפני הקדוש ברוך הוא. אז בואו גם אנחנו נזכה שהוא יוכל לומר שירה, שאנחנו נגבור על היצר שלנו, כי אמרנו כבר, דיברנו על זה, זהו גיבור הכובש את יצרו. ושואל המדרש, וכי יש יותר מגיבור אחד? כן, לכן לא הייתה, אחרת לא הייתה השאלה איזה הוא גיבור. יש יותר מגיבור אחד, כי גיבור אחד, תודה. ברוך נכון, צורה אחת לגבור על היצר זה פשוט להגיד לו לזוז לעכשיו, עכשיו אני לא מתעסק איתך, להזיז אותו הצידה, להתגבר עליו, אבל אז יחכה לי שעת כושר, הוא יגיד טוב, עכשיו הוא לא בדיוק בעניינים איתי, אבל עוד מעט יהיה לי שעת כושר, אני אוכל לחזור עוד הפעם ככה במלוא החוזק. אבל אדם שכובש את יצרו, וכל האנטי לדוגמה, אם לבן אדם יש חוסר חשק לעשות איזושהי מצווה, אז כל החוסר חשק הזה להעביר אותה לחשק מאוד גדול לקיים את המצווה, זה נקרא לכבוש את היצר. בדיוק לעשות את היפר, לקחת את כל האנרגיה הזאת שלא עושה, דרך אגב אני זוכרת שהייתה איזו אישה אחת, שאמרה לי שהיא תמיד כשאתה רואה את הבן שלה מאוד כועס ועצבני ורב, הייתה מבקשת מהקדוש ברוך הוא שיהפוך את כל הכעס הזה לאהבת התורה ולימוד תורה. אז זה נקרא בעצם לכבוש את היצר, לקחת, להשתמש באנרגיה הזאת, כי הקדוש ברוך הוא ברא את זה לעומת זה, ברא מידה כנגד מידה, זה לעומת זה, גם את היצר הטוב וגם את היצר הרע. והי חושך והי אור, כלומר שניהם היו קיימים. לכן חשוב שהאדם ייקח את האנרגיה הזאת שהיא לא כל כך טובה ויהפוך אותה לאנרגיה טובה, פשוט ייקח אותה ויעשה ממנה אנרגיה טובה. ואני רוצה להמשיך ולומר לכם, זה שקורה לי, אז הנה, ואנחנו ואני חושבת על משהו אחר שהוא יהיה טוב. ואני רוצה להמשיך ולומר, תסתכלו בהמשך, כתוב ככה, כי אתם תקראו את זה בעזרת השם בשבת, אז אתם תעברו על זה. אני רוצה, זה כתוב, כי תקנה עבד עברי 6 שנים יעבוד ובשביעית יצא לחופשי חינם. כי תקנה עבד עברי, שואל המדרש, מדוע נסמכה פרשת עבד ועמה לפרשת קבלת התורה בהר סיני, לפרשת יתרו, מדוע זה נסמך? אני רוצה לומר לכם, עבד שלא רוצה לצאת לחופשי, כתוב כך, והגישו אדוניו אל האלוקים והגישו אל הדלת או אל המזוזה ורצה את אוזניו ורצה אדוניו את אוזנו במרצע בעבדו לעולם. תסתכלו, אומר המדרש, עבד זה ששמעה אוזנו לא תגנוב והלך וגנב, תרצה אוזנו. למה אוזנו? כי יש לנו פה חלק רך של האוזן, עלה של האוזן. המטרה של העלה, תסתכלו, זה פשוט לחסות את האוזן, לא לשמוע דברים לא רצויים. אומר המדרש, כנראה אותו אדם שמע דברי ליצנות ולא שמע את מה שצריך לשמוע במעמד הר סיני. למה אותו אדם? הרי לא מדובר באלה שממש עמדו במעמד הר סיני,
אבל אנחנו יודעים שכולנו נחשבים כאילו עמדנו בהר סיני, כולנו היינו שם. כל הנשמות שיצאו מ-60 ריבו ישראל בהר סיני, כולנו קיבלנו את התורה בהר סיני. ביום הזה, כל יום אנחנו מחדשים את זה ביום הזה. היום הזה, כפי שאמרת לכם בגימטריה, זה 17, זה ביום הזה, ביום הטוב, זה הזה, זה עכשיו. כל יום אנחנו מקבלים את התורה במעמד הר סיני. לכן חשוב שבן אדם, אדם ששמע לא תגנוב וגנב, תרצה אוזנו. יתרה על כן, תראו, תרצה אוזנו במה? במרצע. תסתכלו, מה זה מרצע בגימטריה? למה הקדוש ברוך הוא ממש מחמיר עם זה? למה מרצע? כמה זה בגימטריה? מם זה 40, ריש זה 200, צדיק זה 90 ועין זה 70. כמה זה ביחד? 400. כמה שנים היו צריכים עם ישראל להישאר עבדים לפרעה במצרים? 400 שנה. והקדוש ברוך הוא שחס על עם ישראל והוציא אותם אחרי רדו שנים, נכון? הפחית להם. מה הפחית להם? קץ, 190 שנה, קץ. מה זה קץ? מה זה קץ? אתם זוכרים? קץ זה כתונת פסים. קץ זה פסים בגימטריה. כתונת הפסים שכבר רמזה לזה, נכון? תסתכלו, 190 שנה הפחית להם. אז זה האדם שעמד, והקדוש ברוך הוא אמר לי עבדים ישראל. כלומר, עם ישראל צריך להיות עבדים לקדוש ברוך הוא. ובמקום זה הפך להיות עבד לעבד, אוזנו תרצה. תסתכלו, זה הקדוש ברוך הוא מה אמר? שעם ישראל מחר והוציאו אותם מעבדות ממצרים, לקח את עם ישראל לא לעבדים, נכון? מרצע, למה דווקא במרצע? מרצע זה 400 בגימטריה. תף שנים הקדוש ברוך הוא אמר שצריכים להיות בברית בין הביתרים, צריכים להיות עם ישראל משעובדים למצרים במצרים, והקדוש ברוך הוא חם אלינו ועשה רדו שנים, ודיברנו על רדו שנים, וזה בעצם הפחית לנו 100 קץ שנים מתף שנים. אז העבד הזה שרצה עדיין להישאר עבד לעבד ולא עבד לקונו, במקום עבד לקדוש ברוך הוא, תרצה אוזנו. אבל יתרה על כן, לא סתם תרצה אוזנו, אלא כתוב שתרצה אוזנו, כתוב כך, והגישו אל הדלת או אל המזוזה. מדוע הדלת והמזוזה? שואל המדרש, מדוע דווקא הדלת והמזוזה? מה מיוחד בדלת והמזוזה? תסתכלו, מה מיוחד בהם? אתם זוכרים שהקדוש ברוך הוא בקורבן הפסח אמר למשה, לומר לעם ישראל לקחת ולסמן את המשקוף בדם, ואת שתי המזוזות בדם. מזוזה ימין הייתה למשה, מזוזה שמאל לאהרון, והמשקוף זה הקדוש ברוך הוא. אז אמר הקדוש ברוך הוא, למה במשקוף? אלה שהיו עדים כשאני פסחתי על עם ישראל ולקחתי אותם לי לעבדים, תראו מה זה. אלה שהיו עדים שזאת הייתה הדלת, והמזוזות שהיו עדים, הם אלה שעל ידם בעצם ירצה האוזן של העבד, כי הוא היה, כולנו היינו במצרים, והוא לא שמע. והוא לכן. והדלת במזוזה היו עדים לכך שפסח הקדוש ברוך הוא על עם ישראל במצרים. לכן הם אלה שצריכים, שעליהם צריך לרצה אוזנו של העבד, שבחר להיות עבד לעבד, ולא לחינם פותח הפסוק, והגישו אדוניו אל האלוקים, אלוקים זה מידת הדין. הקדוש ברוך הוא לא רואה את זה בחיוב. תסתכלו, והגישו אדוניו אל האלוקים. אלוקים זה מידת הדין. ואנחנו ממשיכים, זה מאוד יפה. ואנחנו ממשיכים, אני אתן לכם עוד כמה נקודות. כתוב כאן, מכה איש ומת מות יומת. ושואל המדרש, מדוע נשמח, מכה איש ומת מות יומת. השואל המדרש, מדוע נשמחה פרשת רוצח לעבד, לעבד, לדיני עבד. דיני רוצח לדיני עבד. אז אני רוצה לומר לכם, שתדעו לכם, שכל מי שהוא עבד לעבד, כל מי שהוא עבד לאדם, רוחו אינה חופשייה, הוא לא בן חורין, בגלל שהוא עבד לעבד. כי עבד, אנחנו צריכים להיות עבדים לקדוש ברוך הוא, לקונה, למי שקנה אותנו. מי קנה אותנו? קנה אותנו הקדוש ברוך הוא. אדם, דרך אגב, אדם שהוא גם עבד ליצר הרע שלו, הוא עבד, הוא חושב שהוא בן חורין. אם חלילה אדם לוקח חס וחלילה סמים, שותה אלכוהול, או הולך לנשים, או עושה דברים לא רצויים, או כל דבר שהוא בבחינת יצר הרע, שתדעו לכם, נדמה לו שהוא עושה את זה בצורה חופשית כבן חורין, אבל תדעו לכם שהוא עבד ליצר הרע שלו, הוא עושה מה שהיצר הרע שלו מכתיב לו, וקשה לו מאוד להתגבר על היצר הרע, כי הוא כבר נמצא בפנים. תדעו לכם, היצר הרע כשהוא מתחיל, הוא מתחיל קודם כל כמו אורח.
אורח מה עושה כשהוא בא אלינו הביתה? הוא נכנס בפעם הראשונה, הוא מאוד עדין, הוא מאוד נחמד, הוא מאוד ביישן, הוא לא מעיז לגשת לשום דבר, הוא לא נוגע בכלום, הוא יושב בשולחן, רק אם מבקשים לנו לשבת, אנחנו צריכים להגיש לפניו את הדברים, להגיד לו שלא יתבייש, שירגיש בבית. זה אורח כשהוא מגיע בפעם הראשונה. כשאורח מגיע בפעם השנייה הוא קצת כבר פחות בישן, בפעם השלישית הוא כבר פחות בישן, ואם אנחנו ממשיכים קצת הלאה הוא כבר ממש מרגיש, עד שהוא מרגיש בעל הבית, ככה זה יצר הרע. הוא נכנס בשקט בהתחלה, בגניבה, בסתר, בודק אותנו אם אנחנו נסכים לקבל אותו. אם הסכמנו קצת, הוא פותח עוד שער ועוד שער ועוד שער עד שהוא משתלט על האדם, ואז נדמה לאדם שהוא בן חורין, אבל הוא לא בן חורין, הוא עבד ליצר. כי בן חורין זה רק אדם שיכול לבחור בין טוב לרע. אם אדם כבר נטלה ממנו הבחירה הזאת וקשה לו לבחור בין טוב לרע, הוא כבר עבד ליצר. אז שבעזרת השם נזכה אנחנו להיות בני חורין. וכתוב, וכי יריבון אנשים, וכי יריבון אנשים ויקה איש את רעהו באבן או באגרוף ולא ימות ונפל למשכב. תסתכלו, וכי יריבון אנשים, אומר המדרש, אם שני אנשים רבים, יריבון אנשים הכוונה יריבות בפה בלשון. וכבר אמרתי לכם פעם מה התפקיד, תסתכלו על הלשון, הפה זה דבר מאוד חשוב, דיברנו על זה בפרשה הקודמת, ששת ימים תעבוד וביום השביעי תשבות, מה זה ששת ימים, במה אנחנו עובדים? יש לנו שישה איברים בפנים, יש לנו שתי עיניים, שני נחיריים ושתי אוזניים, אנחנו ביחד זה שש, נכון? אז אנחנו רואים שאיתם אנחנו עובדים את הקדוש ברוך הוא. מה זה הפה השביעי? הפה איתם אנחנו מקדשים את הקדוש ברוך הוא, זה הפה. איך אנחנו מקדשים איתו? בדיבור, בדיבור שלנו, אנחנו רצו שהדיבור שלנו יהיה טוב כל הזמן, ונוציא מילים טובות, אם אין לנו משהו טוב להגיד נשתוק, לא נגיד כלום, לכן הדיבור הוא בפה. אבל תסתכלו כמה הקדוש ברוך הוא ברא מחסומים לפה, לקח את הלשון וקשר אותה כאן, קשר אותה בגרון. ולמה קשר אותה בגרון? כמו כלב, אתם יודעים שכלב שותק, שהוא רוצה להתנפל על אנשים והוא לא יכול כי הוא סגור ברצועה והוא קשור, ככה הלשון, היא רוצה להוציא דברים שלא רצויים, אבל היא קשורה ברצועה, היא לא יכולה לעשות מה שהיא רוצה. עכשיו תסתכלו, מחסומים הוא ברא לנו לפה, יש לנו שיניים ואחרי זה שפתיים, זה עוד שני מחסומים לפה, בכדי שנוכל לחשוב לפני שאנחנו מוצאים את המילים מהפה, כי זה קודש הפה, דרך הפה צריך לצאת דברים קדושים, זה קודש, לכן ברא לנו את כל המחסומים האלה. ועכשיו בואו נסתכל, אם אנשים רבים וחלילה מוצאים לשון הרע, או חס וחלילה מוצאים דיבה על מישהו, כלומר התחילו לריב במילים, המילים האלה גוררות מכות, תראו, וכי יריבון אנשים, זה מגיע לבהיקה איש את רעהו באבן, באבן זאת אומרת היצר הרע כבר גורם לך להרים אבן. כתוב, או באגרוף ולא ימות ונפל למשכב, תשימו לב, ואומר המדרש, עדיף שהאדם, עדיף שלא יקה בכלל, לא בלשון ולא ביד, אבל אם כבר יקה ביד, מכה גופנית עוברת, יש לה ארוכה, יש לה מרפא, אבל מכה בלשון לא עוברת. תדעו לכם שמכה בלשון לא רק שנשארת, זה שאומר לשון הרע קודם כל פוגע בשלושה, זה שאמר, זה ששמע וזה שאמרו עליו. כי אחר כך קודם כל אותו אדם שאמרו עליו, אומרים תמיד אין השם בלי אש, זאת אומרת שדעה קדומה נמצאת על אותו אדם, אי אפשר למחוק את זה ממנו, עשו לו דין קראת. תדעו לכם, וכשאתם דנים חלילה וחס אדם, דנים אותו קודם כל למעלה, פותחים את התיקים שלכם לפני שפותחים את התיק שלו, קודם כל אומרים אם פלוני בן פלוני היה לו אומץ לדון מישהו אחר, קודם נראה מה הוא עשה, לפני שפותחים את התיק שלו, פותחים קודם את שלכם. ועד רבה ועד רבה, אם לימדתם זכות על בן אדם, קודם כל מזכים אתכם. תדעו לכם כמה זה גדול, אם אתם למדים זכות על אדם. לכן חייבים כל הזמן ללמד זכות על עם ישראל, בכל מקום שם. ואם אין לנו משהו טוב להגיד, עדיף לשתוק ולא להגיד שום דבר. כי אנחנו לא שופטים ודיינים, ואנחנו לא יודעים איזה זכויות יש לכל אדם ואדם. מי שיודע זה הקדוש ברוך הוא. שלא תטעו לרגע, יכול להיות אדם שאין לו, שלכאורה נראה, הוא לא עושה מצוות, והוא נראה אדם מאוד פשוט, ושאין לו שום דבר, כאילו לא, שום דבר נראה לעין, שבכלל יכול לזכות אותו במשהו, ויכולה לעמוד לו זכות על דבר אחד שעושה זכות מאוד גדולה. אני אתן לכם דוגמה, מספרים על רבי, אני זוכרת נכון, זה רבי יוחנן, שהראו לו מהשמיים שעומד להיות לידו, כשלידו למעלה עומד להיות, ויהיה קבור לידו למטה, יהושע. ואמרו לו שהיהושע הזה הוא בן אדם פשוט. אמר רבי יוחנן, אני חייב לדעת מדוע זכה יהושע להיות לידי, לשכון לידי בעולם של מעלה.
הלך וחיפש עם תלמידיו את יהושע, והלך וחיפש בכל מקום את יהושע, ולא מצאו אותו, עד שבסוף היה זה אדם ששמע על אחד בשם יהושע בעיר פלונית, והלכו לשם. כשהלכו לשם ראה אדם פשוט, שיש לו איטליז, לא נראה שיש לו משהו מיוחד, שעושה איזה משהו מיוחד. אמר לו רבי יוחנן, ויהושע מאוד שמח לראות את הרב, ניגש אליו, כיבד אותו, וברך אותו, ואמר לו, במה הוא זכה לכבוד הזה? אמר לו, אני רוצה לדעת מה אתה עושה מיוחד בחיים שלך. אמר לו, לא יודע, אני לא עושה שום דבר מיוחד, שום דבר מיוחד אני לא עושה בחיים שלי. אמר לו, בטח חייב להיות איזה משהו שאתה עושה שהוא יוצא דופן מדברים אחרים. אומר, לא, אני לא עושה שום דבר מיוחד, אני רק יודע שההורים שלי מאוד מבוגרים, וקשה להם ללכת, וכל יום אני באה ורוחצת רגליהם במים, במים חמים, ומשרת אותם, ומשפשף להם שיהיה להם קצת יותר חם את הידיים ואת הרגליים. מסתכל עליו רבי יוחנן ואומר, אשראי וטוב לך שיש לך כזה חלק בעולם הבא. תראו, ולכאורה אדם מאוד פשוט, והיה נראה על פניו ששום דבר מיוחד הוא לא עושה. לכן אין אדם, תדעו לכם, אין אדם מישראל שאין לו זכויות כרימון. נכון. כל עמך ישראל צדיקים, ולמה צדיקים? אנחנו ניגע בזה עוד מעט, אני לא רוצה להקדים את זה, אבל אתם תראו למה צדיקים, אנחנו נקשור את פרשת יתרו לפרשת משפטים דרך כל עמך ישראל צדיקים. אז אני רוצה לומר לכם שעדיף שאדם יכה את רעהו, עדיף שלא יכה אותו בכלל, אבל אם מכה, מכה פיזית עוברת, מעלה ארוכה, לעומת זאת מכה בפה לא עוברת. אני רוצה לומר לכם, כתוב, וניקה המכה רק שבטו ייתן ורפו ירפא. תדעו לכם, שבטו ירפא ורפו ירפא. הקדוש ברוך הוא פה נתן, הגמרא אומרת, נתן רשות לרופאים לרפות. גם במסכת ברכות וגם במסכת בבא קמא אומרת הגמרא שנתן הקדוש ברוך הוא רשות לרופאים לרפא, וכתוב ככה, שבטו ייתן ורפו ירפא. תדעו לכם שקודם כל מי שמרפא באמת זה הקדוש ברוך הוא. תראו את הראשי תיבות, ייתן ורפו ירפא, יוד וב יוד, כמה זה ביחד? זה 6, 10 ו-10? 26. מה זה 26? יוד חי וב חי. תדעו לכם, הקדוש ברוך הוא, אם כבר הגעתם לרופא ואתם צריכים להגיע לרופא, תבקשו לפני שאתם נכנסים לרופא שהקדוש ברוך הוא ייתן סייעתא דשמיא, שהוא באמת ייתן לו את ה... שייתן אותו שליח טוב על מנת שעשה את הדבר הנכון. זה חובה לבקש לפני שנכנסים לרופא. חובה? כן. זה ממש חובה בכלל שבאמת תהיה רפואה בזה. כל דבר שעושים צריך לעשות לשם הקדוש ברוך הוא. ואז יש בזה ברכה. לכן תראו, ראשי תיבות ייתן ורפו ירפא, זה יוד וב יוד. תשימו לב, מה זה יוד וב יוד? אם תסתכלו טוב, זה מופיע לנו בפנים. יש לנו עין, זה יוד אחת. עין שנייה זה יוד שנייה, והוו, תראו זה. תסתכלו כמה זה. תדעו לכם שכל השם יתברך, כל השמות של הקדוש ברוך הוא טבועים בנו. אנחנו לאט לאט בפרשות, אני אראה לכם את זה, גם שדי טבוע בנו, וכל השמות טבועים בנו. אנחנו נעבור את זה עם הפרשות, אבל תראו כמה זה יפה. יש לנו את שתי העיניים שהם כאן, עין ימין שרואה, אנחנו צריכים לראות ככה, אנחנו צריכים לראות את עצמנו בתור עין ימין, תורת הקדוש ברוך הוא, בעין שמאל שלכאורה אמורה לראות אותנו ולבקר את המעשים שלנו. שלא נראה, שאנחנו מסתכלים ביצר הטוב וביצר הרע, שאת שניהם, שלא נשכח להסתכל על עצמנו, כי אמרתי לכם פעם, נשים יקרות, על מה, למה כתוב, ולמה זה באמת חשוב במדרש שאומר, שלא נגיע לריב וריב או משהו, מתי זה מגיע? כשאדם לא רואה את עצמו, איך הוא לא רואה את עצמו? תעמדי רגע מתוקה מעלי, תעמדי לפניי. בדרך כלל נוהגים בני אדם לעמוד ככה, אחד אחרי השני, ואז מה הם רואים? הם רואים את הגב של זה שעומד לפניהם. אני לא רואה את הגב שלי, אני רואה את שלה. ואת תסתמכי לי, עכשיו תסלחי לי. ואני רואה ואני אומרת, אוח, הגב הזה לא בדיוק ישר, השערות לא מי יודע מה, הייתה צריכה לעשות אולי פן היום, תסתכלו כמה דברים אני יכולה להגיד על... תסלחי לי, אני לא מתכוונת. אז מה אני עושה? אני מעבירה ביקורת על מי שנמצאת, אני לא רואה את עצמי, אני לא מסתכלת על הגב שלי, על הדבשת שלי, ועל המעשים הלא טובים שלי, ומה אני עשיתי, מה אני צריכה לתקן. קל לי יותר להסתכל על זה שנמצא מולי, ולפניי, אני רואה את הגב שלו, כי כך אנחנו עומדים, אני רואה אותה. אז אני אוכל להיות מאוד גדולה בלהעביר ביקורת על אחרים. תדעו לכם, מי יעביר ביקורת? יתרו יעביר ביקורת, שבי תודה מתוקה. מחו לי, נכון? תדעו לכם, מי יעביר ביקורת? יתרו. מה הוא עשה? הוא יעביר ביקורת על העבודה של משה. הוא אמר לו, תראה, אתה עובד ככה, אתה לא תחזיק מעמד. אתה היחיד ששופט את עם ישראל, במקום זה תחלק את זה ותיקח אנשי חיל. אתם זוכרים, אנשי אמת, יראי אלוקים. הוא אמר לו, תיקח, נתן לו גם עצה. זאת נקראת ביקורת בונה.
נתן לו גם מצא איך לבנות את עצמו. הוא לא נתן ביקורת על מנת להכשיל את אותו אדם, אלא ביקורת על מנת לעזור לו מתוך אכפתיות ועזרה. עכשיו, בדרך כלל מה נוטים אנשים לעשות, שבעקבות זה גם מגיעים למריבות, נוטים לבקר אחד את השני מלשון ביקורת לא כל כך טובה. אני לא רוצה להגיד, ביקורת לא כל כך טובה, ואז מה שקורה, יש כבר איזה פסול באיזה משהו באותו בן אדם שדיברו עליו. קודם כל, לפני שאנחנו מסתכלים על אחרים, פרח מייפה את הגן, קודם כל מייפה את עצמו. קודם שהאדם ייפה את עצמו, קודם כל יבדוק את עצמו, כשהוא בודק את עצמו והוא מייפה את עצמו, מייפה גם את הילדים שלו, שזו סביבה הקרובה אלינו, ואחר כך את הסביבה היותר רחוקה של המשפחה, ומשם זה מהיר הקודמדים שמוסיפים, זה כמו שאומרים, שמים נר ומוסיפים עוד נר ועוד נר ועוד נר ועוד נר, שום נר לא גורע מנרו של הנר האחר, אבל אדרבה, כל הנרות האלה מעבירים את החושך, מגרשים את החושך. זה כמו בנו חושך לגרש בחנוכה, כל הנרות והלפידים האלה מגרשים את החושך מעלינו. לכן אם אנחנו מאירים את הנר, את נר הנשמה בעבודה עצמית, של לראות בצורה חיובית אנשים אחרים, ככה אנחנו עובדים על עצמנו בעצם, ואנחנו נותנים דוגמה לילדים שלנו בבית, שזה מאוד חשוב. כשאנחנו מביאים ביקורת חיובית בבית, גם הילדים לומדים את זה, גם הם לומדים להיות אנשים חיובים, ולא בעלי ביקורת על אחרים. וקל יותר לבקר אחרים מאשר את עצמנו. אז אנחנו צריכים להזכיר לעצמנו שקודם כל נסתכל על עצמנו ואחר כך על אחרים. ותסתכלו, ואומר המדרש, אתם יודעים שבשבת אומרים, אנחנו אומרים משברך, אנחנו אומרים שבת היא מלזעוק ורפואה קרובה לבוא. זאת אומרת, אומר המדרש ככה, וזה מגיע בדיוק מכאן, שבתו ייתן. אומר המדרש, אם אדם יקפיד על מצוות בשבת וישמור שבת, שבתו ייתן את השבת. אם אדם ישמור שבת והקפיד על המצוות בהלכות שבת, הקדוש ברוך הוא ייתן לו רפואה ורפו ירפק, הקדוש ברוך הוא ייתן לו רפואה. תשימו לב, לכן אומרים משברך בשבת, מפה מגיע המנהג של משברך בשבת, ואומרים שבת היא מלזעוק ורפואה קרובה לבוא. מכאן זה מגיע, אנשים יקרות, תראו כמה זה יפה. הכל, תראו כמה יפה, נמצא בתוך המקרא, כל מה שאנחנו צריכים. דרך אגב, אנחנו אומרים כל בשחרית, אנחנו אומרים, לפני שמע ישראל, אנחנו אומרים ככה, בורא רפואות, אומרים כך, תסתכלו, שואלים, איך אנחנו יודעים מה לעשות כשאדם חולה? אז בואו נלך לשחרית, ובשחרית כתוב כך, לפני שמע אנחנו אומרים בורא רפואות, נורא תהילות, ואדון הנפלאות. אז תסתכלו, קודם כל יש לגשת לרופא, תסתכלו, בורא רפואות, אתם חולים, הקדוש הוא נתן רשות ורפו ירפא, נתן רשות ללכת לרופא, ללכת לרופא, זה רופא. עכשיו בואו נמשיך, מה זה נורא תהילות? לקרוא ספר תהילים. תדעו לכם, לקרוא תהילים, בן אדם יקרא תהילים על עצמו, לקרוא תהילים, וזה סגולה לקרוא את כל ספר התהילים. אני רשמתי, אני רוצה להראות לכם, דוד המלך נותן את זה, רק שנייה לקרוא את, כתוב כך, מי ימלל? מי ימלל גבורות השם? כל תהילתו. תדעו לכם, כשאדם לא מרגיש טוב, זה מידת הדין עליו. כשאדם חולה, שרויה עליו מידת הדין. על מנת לרקח את מידת הדין, נורא תהילות, תקרא תהילים, ואנחנו יודעים את זה מתהילים. מי ימלל גבורות זה דין, השם ישמיע כל תהילות, תקרא את כל התהילים. תסתכלו, דוד המלך אומר את זה כאן, בכדי למתק את הדינים, אם אין אדם חולה, זאת אומרת שיש עליו דין. אם יש עליו דין, בכדי למתק את הדינים, אומר דוד המלך, ישמיע כל תהילות. לכן חשוב לקרוא את התהילים, אדם שיקרא על עצמו ואחרים שיקראו בשביל אותם, אבל קודם כל שאדם יקרא על עצמו, קודם כל שיבקש על עצמו. ואחר כך כתוב אדון הנפלאות, לא לשכוח שמי שבאמת מרפא זה הקדוש ברוך הוא, יוד ואב יוד, ראיתם? ייתן ורפו ירפא, ראשי תיבות. זאת אומרת, אנחנו רואים את זה תמיד שאנחנו קוראים שמע ישראל בשחרית. אז לפני כן תסתכלו טוב, אתם תראו כתוב, בורא רפואות, נורא תהילות, אדון הנפלאות. ובורא רפואות עכשיו, בורא, לא ברא רפואות, אלא בורא עכשיו. אבל אמרו שאסור לקרוא תהילים בלילה. מותר לקרוא היום תהילים, את קוראה על חולים מותר, והיום בגלל שהדור נמצא בכזה חושך, יש יותר מרבנים לקרוא תהילים. בגלל זה אני לא קורא תהילים, כי בבוקר אני הולכת לעבודה, אני לא מספיקה, אבל אני מגיעה כאילו רק מאוחר. היום בגלל שיש כזה חושך בעולם הזה, מה זאת אומרת חושך רוחני?
יש הרבה רבנים שמתירים לקרוא תהילים, גם אחרי רדת החשיכה. כל בוקר על כולם. אני קוראה גם על הבעל, על הילד. אני רוצה, אבל אמרו שאני אסור לקרוא בלילה, אני הייתי קוראת בלילה. ושם שהליכון הולך ממחייה, לפי הזה של הגילאים אני קוראה את זה. נכון, ככה עושים. אני לא יודעת, אני רוצה אחר. ואני רוצה להגיע, תסתכלו, נשים יקרות, אני רוצה להמשיך ולהגיע, כתוב כך. עין תכתוב ככה, ואם אסון יהיה ונתתה נפש תחת נפש, עין תחת עין, שן תחת שן, תסתכלו, בואו נרשום את זה כאן. פשוט זה הרבה משפטים ואני משתדלת לתת לכם כמה שאפשר. כתוב כך, עין תחת עין, שן תחת שן, יד תחת יד, יד ורגל תחת הרגל. תסתכלו, אני רוצה קודם כל להראות לכם מי עשיר, מי אדם עשיר. אדם עשיר מי שיש לו עין, ברוך השם, שן, יד, שיש לו ארבעה איברים ורגל. תסתכלו, תסתכלו על הראשי תיבות. תסתכלו על הראשי תיבות. מה זה הראשי תיבות של עין, שן, יד ורגל? או הנה הנה ראשי תיבות, תסתכלו, עשיר. עשיר, כן, נכון. תראו מי עשיר. עשיר הוא זה שיש לו ארבעה איברים, עין, שן, יד ורגל. תסתכלו טוב, זה עשיר. אני רוצה לומר לכם, חלילה וחס לא להשתמש בזה לא טוב, כי זה יכול להיות גם ירשיע. נכון, נכון, לא להשתמש בזה לדברים לא טובים, אלא לקדש את מה שהעיניים רואות, מה שהפה מוציא, שהשיניים נמצאות בו, להוציא דברים קדושים, דברים טובים, מה שהיד עושה שתהיה למצווה, מה שהרגל לוקחת אתכם למקום שיהיה למצווה, לא לדבר חס וחלילה עבירה. אז מי עשיר? מי שיש לו דלת איברים. עכשיו אומר הגאון מווילנה, זכר צדיק לברכה, זכותו תגן עלינו, מה זה עין תחת עין? למה לא כתוב עין בעין? או עין בנפש תחת עין? למה כתוב עין תחת עין? תסתכלו, עין תחת עין, אומר, אני רוצה לשאול אתכם, המקרא אומר, בספר ויקרא, בספר ויקרא פסוק, פרק כ"ד, כתוב כך, משפט אחד יהיה לכם. זאת אומרת שכולם יהיו שווים. אם חלילה לקח מישהו, בטעות זרק אבן, ולקח עין, פגע בעין של מישהו, הייתכן שניקח את העין שלו, של אותו אדם שזרק את האבן? כי אם לדוגמה העין של אותו אדם שהוא פגע בו הייתה גדולה ושלא קטנה, אז אנחנו לא נקראים, זה לא נקרא שווה. אי אפשר לקחת את אותה עין. תחשבו רגע, אם חס וחלילה זה היה אדם סומה, אדם עיוור, והוא לקח עין של מישהו אחר, אז לכאורה לא אין מקום לדבר על לקיחת עין בעין, נכון? ומה זה עין, עין בנפש תחת עין? אם חלילה וחס החליטו לקחת ולהוציא לאותו אדם את העין, מידה כנגד מידה, ומת אותו אדם, אז זה כבר עין בנפש תחת עין, זה כבר לא עין תחת עין. אומר הגאון מווילנה, עין תחת עין, זאת אומרת שניקח את העין, וניקח את האותיות, את האותיות שמגיעות אחרי האותיות האלה. מה מגיע אחרי עין? פי. פי. מה מגיע אחרי יוד? חף. מה מגיע אחרי נון? מה יש לנו כאן? כסף, ממון. מה אומר המדרש? מה אומר רש"י? עין תחת עין ממון. עין תחת עין זה ממון. תסתכלו, עין תחת עין זה ממון, זה כסף. תראו כמה זה יפה. כי הרי לא ייתכן, הקדוש ברוך הוא אומר, משפט אחד יהיה לכם, משפט השווה לכולכם. לכן לא ייתכן שיקחו עין של מישהו או רגל של מישהו או יד של מישהו או שן של מישהו, אלא פשוט לוקחים את זה. אנחנו מחשבים את הפיצויים כממון. זה דיני ממונות. תראו כמה אפשר ללמוד מהתורה, הכל קיים בה. תדעו לכם שכל החוכבות נמצאים בתורה, אם זה משפט ואם זה ביולוגיה ואם זה כימיה ואם זה פסיכולוגיה, ואם אנחנו מדברים על פיזיקה, ואם אנחנו מדברים על כל דבר, על כל החוכמות שנמצאות לכאורה בעולם החופשי, החוכמות האלה מגיעות מהתורה. מה לגבי השניין והרגל? הכל אותו דבר, זה הולך לפי העין. כולם נמדדים בכסף, כי הם חלק מהשיר. זהו השיר, זה שיש לו דלת איברים. ראיתם? תראו כמה זה. לכן מכאן מגיע הכסף. תראו, זה דיני ממונות. אני רוצה לומר לכם, אני רוצה להמשיך, כתוב ככה.
כתוב אם במחתרת יימצא הגנב ועוקב המת. אומר המדרש הזה דבר יפה, זה דברי מוסר. מה זה אם במחתרת? אם בן אדם יתרכז ויסתכל על עצמו, על הפנימיות של עצמו טוב, אם במחתרת הוא ימצא את הגנב, ימצא הגנב, מי זה הגנב? היצר הרע, והוא קו המת, יוכל להקוט אותו ולא לתת לו אפשרות לגבור עליו. תראו כמה זה דברי מוסר יפים, כי כל דבר בתורה זה הולך לפי הפרדס. אנחנו קוראים את זה על פי הפשט, אבל ההסבר הוא עמוק יותר. אם במחתרת ימצא הגנב, זאת אומרת אם האדם יתרכז בתוך עצמו, ימצא את היצר הרע, ימצא הגנב שהוא היצר הרע שבא בגניבה אליך, והוא קו המת, זאת אומרת שאפשר להקוט אותו ולא לתת לו לגבור עליך. לכן אנחנו יכולים בעצם להרגיע אותו. ואנחנו מסתכלים עכשיו על הגנב, אני אדבר באופן כללי כי אתם תראו את זה שם. אנחנו רואים שהגנב, הקדוש ברוך הוא אומר שאם אדם גנב הוא ישלם, כתוב כך, אם ימצא תימצא בידו הגניבה מישור עד חמור עצי חיים, שניים ישלם. הגנב משלם פי שניים, ולעומת זאת אומרת התורה הגזלן לא משלם פי שניים. הגנב לא רק שמשלם פי שניים, אם הוא גנב חמור הוא צריך לשלם פי חמש, ואם הוא גנב שה הוא צריך לשלם פי ארבע. עד כדי כך, תראו מה, אומר, מה אומרת התורה. ולכאורה זה נראה מאוד תמוע, איך זה הגזלן לא משלם פי שניים אבל הגנב משלם פי שניים. אני רוצה לומר לכם, קודם כל בואו נסביר למה צריך הגנב לשלם פי חמש על שור ופי ארבע על שה. יש דבר מאוד נחמד, אני קראתי במדרש שזה מאוד יפה. אומרים, הקדוש ברוך הוא מרחם על כל בועיו. אם הוא גנב שור והוא חי, אז אנחנו יוצאים מתוך הנחה שאת השור הוא לא יחזיק על הכתפיים. אז הוא צריך לשלם פי חמש. אבל סוב ירים אותו על הידיים. את השה הוא לא ייתן לו ללכת, הוא יגנוב אותו, ייקח אותו וירוץ איתו וירים אותו על הידיים. אז אומר המדרש, הקדוש ברוך הוא חס גם על ברועה, ואפילו שעשו את העבירה, תראו, הוא חס עליהם. לכן שור שילך, הוא ילך ברגליו, אבל השה יצטרכו להחזיק אותו, אז נורדת לו פעם אחת. אבל יתרה על כן, השור משלמים פי חמש, מאחר ולשור יש חמישה שמות, הוא נקרא שור, עגל, א', בקר ופר. חמישה, אני לא ראיתי בעצמי שא' זה גם נקרא שור, אבל יש לו חמישה שמות. לעומת זאת, לכסה יש ארבעה שמות. איל, רחל, אתם יודעים שרחל זה גם סה, עז ותאיש, הכוונה היא כל זה לסה. אז ארבע וחמש, זה כנגד זה. יתרה על כן, יש חמש מצוות שקשורות בשור, ויש ארבע מצוות שקשורות בסה, ביניהן מצוות העלאת קורבן, תדעו לכם, זה גם נחשב, לכן הוא משלם פי חמש, וכאן משלם בסה פי ארבע. אבל למה, מה ההבדל בינו לבין הגזלן? לכאורה הגזלן נראה, על פניו זה נראה חמור יותר מגנב. אבל ההבדל הוא בין זה שמפחד מקונו, וזה שמפחד מהעבד. הגנב מה הוא עושה? הוא בא בשקט בלילה, אפילו ביום כשהוא בא, הוא בא כשאנשים לא רואים אותו. הוא גונב, ממי הוא בעצם מפחד? הוא מפחד מהבני אדם, הוא מפחד, יש לו יראת אדם, הוא מפחד מבני אדם. הוא לא מפחד מהקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא רואה מה הוא עושה, מלמעלה הוא צופה בו ורואה מה הוא עושה. זה לא מפריע לו, מפריע לו בן אדם שיראה אותו. לעומת זאת, מה עושה הגזלן? לא זה מפריע לו, ולא זה מפריע לו. כי הגזלן גוזל קבל עם ועדה, כולם יודעים שהוא גוזל. לא מפריע לו קונו ולא מפריע לו העבד, בן אדם. לכן יותר גרוע הגנב, הגנב שבא, זאת, אני אתן לכם משל, משל למה הדבר דומה? לשני אנשים שעשו משתה בעיר. אחד הזמין את כל אנשי העיר מלבד בני המלך. והשני לא הזמין לא את זה ולא את זה, רק בני ביתו עשו את המשתה. אז מי נענש יותר? זה שהזמין את כל בני העיר ולא את בני המלך, זה ברור. לכן הגנב שפחד בבני אדם ולא פחד מקונו, לא פחד מהשם יתברך שרואה וצופה במעשה, והרי נאמר לא תגנוב בעשרת הדיברות, שקיבלנו במעמד הר סיני. לכן הגנב מקבל פי שניים, צריך לתת פי שניים לעומת הגזלן. ואני רוצה להמשיך, אני אתן לכם, אני אעבור מהר, כתוב כאן כל אלמנה ויתום לא תענון, אם ענה תענה אותו כמצאו קיצק אליי שמוע אשמע צעקתו בחרפי והרקתי אתכם בחרב והיו נשכם אלמנות ובניכם יתומים. כתוב כל אלמנה ויתום לא תענון, למה לא תענון?
למה ברבים לא טענון? הכוונה היא לא רק לאלמנה ויתום. כל מי שחלש בחברה, שהוא נמצא לבד, אישה חד-הורית, כל מי שנראה על פניו חלש ונדמה לנו שאפשר לעשוק אותו ולהתנהג אליו בגסות רוח, כי לכאורה אין לו גב, שלא תיתו, אומר הקדוש ברוך הוא, אני הגב שלו, כי מוצאו כי צעק, אני אתן לכם ריבית הריבית תקבלו בחזרה. כתוב לא תענון, למה לא, היה צריך להיות לא תענה. למה כתוב לא תענון ברבים? כל אלמנה ויתום לא תענון. למה ברבים ולא ביחיד? ברבים, מאחר ואומר הקדוש ברוך הוא, כל אלה שצופים מהצד ויודעים שמענים אותו, הם שותפים לעבירה. כל אלה שצופים מהצד ומקבלים את הדין כמוהו. למה? כי אדם שצופה מהצד ולא מגיב נותן מין אישור חיובי לאותו אדם שעושה מעשה לא טוב, שזה בסדר מה שהוא עושה. לכן כל אלה שעומדים מהצד, וזה נקרא באנגליה bystanders, כל אלה שעומדים מהצד ומסתכלים הם חלק מהעינוי. לכן כתוב לא תענון. אתם זוכרים את איוב? הרי כשפרעה רצה, עמד בעצה להעביד את עם ישראל, היו שלושה בעצה שעזרו לו. היה בלעם, יתרו ואיוב, אתם זוכרים את זה? בלעם הוא זה שיעץ לענות את עם ישראל ולקחת אותם עבדים. יתרו אמר שלא לעשות את זה, אמר יש להם אלוקים ולא כדאי שנעשה להם את זה, וברח ממצרים בגלל שיצא נגד העצה הזאת. אבל מה עשה איוב? שתק. איוב שתק בגדר לא תענון. ומה קרה לאיוב? אתם זוכרים מה אמר הקדוש ברוך הוא? בחרה אפי והרקתי אתכם בחרב והיו נשכם אלמנות ובניכם יתונים. מה עשה לו? לקח לו את הבנים שלו נדע מצרות, לקח לו את כל מה שהיה לו בגלל שהיה בלא תענון. שתדעו לכם שהקדוש ברוך הוא נוהג מידה כנגד מידה בעולם הזה. אני רוצה לומר לכם, אני רוצה להמשיך, אני יודעת שמאוחר, אבל אני, דרך אגב כתוב מדבר שקר תרחק, אני רוצה לתת לכם מדבר שקר תמחק. כתוב בגמרא במסכת עדויות, כתוב כך, אין אליהו בא אלא לרחק המקורבים ולקרב המרוחקים. אליהו הנביא לעתיד לבוא, לרחק המקורבים בזרוע ולקרב המרוחקים בזרוע. זה במסכת עדויות כתוב, שלעתיד לבוא אליהו הנביא, כשהוא יגיע, הוא יגיע לרחק המקורבים בזרוע ולקרב המרוחקים בזרוע. ולכאורה זה מדרש סתום. שואל המדרש, למה הכוונה? כלומר, מה זאת אומרת לרחק המקורבים ולקרב המרוחקים? אנחנו כיום, העולם שאנחנו נמצאים בו נקרא עולם של שקר, ובעזרת השם כשיגיע אליהו הנביא, הוא יקרב את עולם האמת. אתם יודעים מה זה אמת? זה אחד משמותיו של הקדוש ברוך הוא. בראשית ברא אלוקים, בראשית ברא אלוקים, סופי תיבות אמת, אחד משמותיו של הקדוש ברוך הוא. ואנחנו נראה שהקדוש ברוך הוא, בעזרת השם, תהיה התגלות של הקדוש ברוך הוא בימות המשיח, במהרה בימינו, אמן. אנחנו מסתכלים על אליהו הנביא, לרחק המקורבים. מה זה מקורבים? שין קוף רייש. אנחנו מסתכלים קוף רייש ושין, זה המקורבים לפי א' ב', סדר א' ב', אחרי קוף בא רייש ואחרי רייש בא שין, נכון? זה אותיות השקר. כשיגיע אליהו הנביא, הוא בעצם ירחק את המקורבים, את עולם השקר, הוא ירחק את השקר מעלינו, את העולם השווא שאנחנו רואים היום בגלל כל הטכנולוגיה המפותחת וכל מה שקורה היום. כל העולם הגשמי הזה נותן לנו לראות מראות שווא לכאורה, בעיני הרוח קשה להם לראות בעולם הזה. לכן ירדנו מבחינה רוחנית, אנחנו לא מקושרים לטבע כפי שהיינו מקושרים פעם. לכן הקדוש ברוך הוא אומר, הוא בעצם ירחק את המקורבים, את אותיות השין כופרי, שהן אותיות שבאות אחת אחרי השנייה, ולעומת זאת אותיות האמת, שזאת א' מופיעה בראשית א' ב', התף מופיעה בסוף א' ב', זו האות האחרונה של א' ב', והממי באמצע. אז הוא יקרב את המרוחקים, יקרב את אותיות האמת, זאת אומרת יקרב את עולם האמת, שנוכל לראות בעיני הרוח את עולם האמת. תראו כמה זה יפה, זה מדרש במסכת עדויות, כתוב אין אליהו בא אלא לרחק המקורבים בזרוע ולקרב המרוחקים בזרוע. בעזרת השם במהרה בימינו, אמן. אמן. אני רוצה לומר לכם דבר נוסף, אני רציתי לתת משהו שמקשר
יש הרבה מה לתת, אבל אני אתן לכם את זה, את מה שמקשר ביניהם. תשימו לב, קודם כל, תשימו לב שעד עכשיו, כשקיבלנו במעמד הר סיני, בני ישראל אמרו למשה, שהוא דיבר איתם לקבל את התורה בהר סיני, ענו לו בני ישראל ואמרו ככה, כתוב ככה, ויענו כל העם יחדיו, כתוב, ויבוא משה ויקרא לזקני העם, וישם לפניהם את כל הדברים האלה, אשר ציווהו השם. ויענו כל העם יחדיו, ויאמרו, כל אשר דיבר השם נעשה, וישב משה דברי העם אל השם. לא כתוב נעשה ונשמע, אלא כתוב נעשה. תשימו לב, אני רוצה לומר לכם שאני שמתי לב לזה, וזה מאוד מעניין, תראו מה כתוב אחר כך. כתוב בפרשת יתרו, וכתוב בפרשת משפטים, בפרק חף ד' כתוב ככה, ויבוא משה ויספר להם את כל דברי השם ואת כל המשפטים, ויען כל העם כל אחד, ואמרו כל הדברים אשר דיבר השם נעשה. שוב פעם נעשה, לא כתוב נעשה ונשמע. ואנחנו ממשיכים בפרשת משפטים, אנחנו קוראים כך, ויקח ספר הברית ויקרא באוזני העם ויאמרו כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע. לכאורה תמוע הדבר, למה לא כתוב בהתחלה, כבר כשעמדו במעמד הר סיני כתוב נעשה ונשמע. ואחר כך, אחרי המשפטים, פה ממש כמה פסוקים לפניכם, בעת כל המשפטים והם אומרים ויען כל העם כל אחד, נעשה כתוב. ורק כאן כשאומר ויקח ספר הברית ויקרא באוזני העם ויאמרו כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע. כאן בפרק חף ד' פסוק ז' שלקח את ספר הברית. לכאורה זה נראה תמוע ואני רוצה להראות לכם. כתוב ככה, במסכת גיטין כתוב, אמר רבי יוחנן, לא קראת הקדוש ברוך הוא ברית עם ישראל, אלא בשביל דברים שבעל פה. ומתי ניתנו הדברים שבעל פה? כשניתנה הברית. איך אנחנו יודעים שנאמר, כי על פי הדברים האלה קראתי איתם ברית. תסתכלו, ועל פי הדברים האלה אני רוצה להראות לכם איך הגיעו לזה. שנאמר, ועל פי הדברים האלה קראתי איתם ברית. איזה דברים? דברים שבעל פה. כשבא הקדוש ברוך הוא בהתחלה לתת תורתו לגויים, כשבא לעשיו אמר לו לא תרצח, לא הסכימו לקבל. כשבא לישמעאל אמר לישמעאל לא תגנוב, לא הסכימו לקבל. כשבא למואב ועמון לא תנאף, לא הסכימו לקבל. איזה תורה בא לתת להם הקדוש ברוך הוא? תורה שבכתב. את התורה שבעל פה שאמר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, לא נתנה לגויים. אף גוי לא קיבל תורה שבעל פה, כשפנה אליהם זה היה עבור התורה שבכתב. עכשיו איך אנחנו יודעים את זה? אנחנו מסתכלים, כתוב בפסוק, כי על פי הדברים, שנייה אני ארשום לכם את זה, כי על פי הדברים האלה, לא איתם אלא איתך סליחה, ברית אני כבר אסיים, יש עוד דבר אחד וזה אני אסיים. תסתכלו, כי על פי הדברים האלה קראתי איתם ברית בעת, קראתי איתך ברית בעת ישראל. איזה דברים? אלה הדברים של תורה שבעל פה. מה זה ברית בגימטריה? ברית בגימטריה, אני כבר עשית לכם את החישוב, זה 612. מה זה אלה בגימטריה? זה למד וב. מה זה למד וב? תסתכל, מה זה למד וב? 36. למד, אתם רואים פה זה 30, ה' זה 5, וא' זה 1, ביחד אלה, הכוונה היא לתורה שבעל פה. עכשיו, מה זה התורה שבעל פה? תסתכלו. יש לנו למד וב, 36 מסכתות בתורה שבעל פה. ומה זה התורה? תסתכלו, כתוב אין טוב אלא תורה, נכון? מה זה טוב בגימטריה? 17, נכון? תכפילו 17 ב-36, אתם תקבלו ברית. תסתכלו, הקדוש ברוך הוא, למה זה נעשה ונשמע? הרי נעשה, אנחנו רואים את התורה היא כתובה, כי המשפטים זה נעשה. המשפטים והמצוות זה נעשה, אבל מה נשמע? איזה תורה? תורה שבעל פה אנחנו שומעים, נכון? היא עוברת מפה לאוזן התורה שבעל פה. כשנתן להם משה רבנו ויקח ספר הברית
ויקרא באוזני העם, כשהוא לקח את ספר הברית, הברית כבר כללה בספר הברית שהוא נתן להם, עד עכשיו קיבלו רק תורה שבכתב, ואלה המשפטים זו תורה שבכתב, במעמד הר סיני זו תורה שבכתב, אבל כשהוא הכניס את הברית בגימטריה אתם רואים כאן שהברית כללה כבר את התורה שבעל פה. לכן נאמר רק כאן נעשה ונשמע, כי את הנשמע נשמע מפה לאוזן את התורה שבעל פה, את הסודות ואת הרזים של התורה. כי אנחנו, מה שאנחנו רואים פה זה אנחנו רואים את הפשט לכאורה, אבל את הסודות ואת הרזים של התורה, את עומק התורה, אנחנו נעשה ונשמע, לכן כאן מגיע ונשמע. אני שואת, תראו כמה זה יפה, כי זה כבר היה בתוך, כשהוא הביא את הברית, אז זה נעשה ונשמע. אני אסיים רק במשהו על, על שקלים, על... אני חייבת, אתם תשימו לב שמספר אחר כך משה, מספר המקרא שמשה רבנו לקח את הדם והיזה מחצית מהדם על המזבח ומחצית מהדם על עם ישראל, פשוט לקח ושפך על עם ישראל. אומר רשי, מי חילק את הדם? רשי אומר מלאך בא, בא מלאך וחילק את הדם. שתדעו לכם, הקדוש ברוך הוא קרת ברית עם עם ישראל בדם. איך הוא קרת? בזה שמספר המדרש שלקח משה רבינו מחצית מהדם שפך על המזבח כאילו על קדוש ברוך הוא ומחצית על בני ישראל. תדעו לכם שפעם היו נוהגים עמים, איך היו קורטים ברית? לא לצאת מחצית מאיזה דם? מהדם שלקח להקרבת קורבן על המזבח. מהחיות? כן. הנה אני אביא לכם את הציטוט, כתוב ככה, ויקח משה את הדם ויזרוק על העם ויאמר הנה דם הברית אשר קראת השם עמכם. זה בדיוק אחרי הברית, אשר קראת השם עמכם על כל הדברים האלה. ואנחנו מסתכלים, זה מתחיל בהתחלה, כתוב ויקח משה חצי אדם. ואם את מסתכלים פה ברשי, רשי אומר ויקח משה חצי אדם, מי חלקו? מלאך בא, מלאך בא וחילק אותו. למה היה חשוב שמלאך יבוא ויחלק אותו? אני רוצה להראות לכם פשוט שזה מתאים למחצית השקל. אנחנו הרי קוראים עכשיו בפרשה הזאת, בשבת הזאת, כי אנחנו מברכים, שבת מברכים חודש אדר, קוראים את מחצית, פרשת מחצית השקל. מה כתוב בפרשת מחצית השקל? וידבר השם אל משה לאמור, כי תישא את ראש בני ישראל לפיקודיהם, ונתנו איש כופר נפשו להשם, בפקוד אותם, ולא יהיה בהם נגף, בפקוד אותם. זה ייתנו כל העובר על הפקודים מחצית השקל בשקל. תשימו לב, לקח מחצית מהאדם ושם על המזבח, לכאורה כאילו לכיוון הקדוש ברוך הוא, ומחצית על עם ישראל ליזה אותם. ופה מה מבקש הקדוש ברוך הוא? מחצית השקל. למה לא עשירית השקל? למה לא שלושת רבעי השקל? למה דווקא מחצית השקל? למה בא מלאך וחילק בדיוק חצי? מה כל כך חשוב במחצית הזאת? מה מיוחד במחצית הזאת? תדעו לכם קודם כל, מחצית... המחצית המילה עצמה, הצדיק זה צדקה, הצדיק זה בשביל צדקה. תראו מה עושה הצדקה, מקרבת את החי ומרחיקה את המת. תסתכלו, היא מרחיקה את המת מכאן. אתם רואים את המת? אתם רואים את החי? תדעו לכם, לפני שאתם יוצאים מהבית, נשים יקרות, תביאו גם לילדים, גם לבעלים, לשים כסף בקופה, צדקה, צדקה תציל ממוות. כשראתה רבקה את יצחק בשדה, היא נפלה, אתם זוכרים שנפלה רבקה, היא נפלה כי היא ראתה את הדינים מעליו. אבל כשהיא נפתה והיא כיסתה את ראשה בצעיף, הכוונה היא לחסד לצדקה, שידעה את סוד הצדקה שיציל מהדינים. הנה עוד צדקה, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, מצילים מהדינים, מצדילה צדקה מהדינים. זה אחד מהסודות של עם ישראל, הצדקה. הצדקה מצילה מהדינים, מקרבת את החיים ומרחיקה את המת. זאת אומרת, זה לא סתם מקרבת את החיים, אלא אם חלילה מלמעלה ירד שצריך היה לקרוא משהו לא כל כך טוב באותו יום, זה מתרכך. הדינים מתרככים, לכן חשוב לשים צדקה. מוצאי שבת, לפתוח את השבוע עם צדקה. לפני שנכנס לשבת, לשים צדקה בקופת צדקה. מאוד חשוב, מגיעים הביתה לפנות אל הילדים, חוזרים לתת להם לשים צדקה. תשימו, אתם יודעים, כוס עם מטבעות, כל מיני מטבעות, תשימו לכם קופת צדקה, תרגילו את הילדים ואת כל מבאי הבית לשים צדקה. מאוד חשוב צדקה תציל ממוות. אבל מה זה מחצית? כמה זה שקל? שקל... שקל, אומר המדרש, היה דאז זה 20 גרה. זאת אומרת שמחצית השקל זה יוד, נכון? זה 10 גרה, נכון? מה זה היוד הזאת? היוד הזאת, זאת היוד, כתוב בתהילים, ממעמקים קראתיך השם. מאיפה אנחנו קוראים לקדוש ברוך הוא? ממעמקים קראתיך השם, זה
מאיפה הנקודה הזאת של ממעמקים? אני רוצה לומר לכם, בהר סיני, זה מה שאני קושרת, בזה אני אסיים. בהר סיני, כשעם ישראל קיבלו את התורה בהר סיני, תראו מה כתוב כאן. ואנחנו נגיע לנקודה הזאת של ממעמקים קראתיך השם. כתוב כך, ויאמרו, אתם זוכרים שאמרת לכם בפרשה הקודמת, בכל העם רואים את הקולות, ואת הלפידים, ואת כל השופר, ואת ההר השן, ויר העם וינו ויעמדו מרחוק. ואמרתי לכם שנעו לפי האותיות. אני רוצה לומר לכם, ויאמרו אל משה, תראו מה כתוב פסוק אחרי זה, דבר אתה עמנו ונשמע, ואל ידבר עמנו אלוקים פן נמות. ומה עונה להם משה? תראו, זה לכאורה מה זה תמוע. ויאמר משה אל העם, אל תיראו, כי לבעבור נסות אתכם בא אלוקים, ובעבור תהיה יראתו על פניכם ובלתי תחתאו. מה זה תמוה? הם נמצאים בכזה מעמד, הרי הקדוש ברוך הוא לא יהרוג אותם, לא ימית אותם, והם רוצים לשמוע את הדיברות מהפה של משה ולא מהפה של הקדוש ברוך הוא. לכאורה מה זה תמוה הדבר? ולא רק זה, אלא תראו מה משה עונה להם. משה אומר להם, ויאמר משה להם, אל תיראו, כי לבעבור נסות אתכם בא אלוקים, ובעבור תהיה יראתו על פניכם ובלתי תחתאו. איזה מין תשובה זאת? תשימו לב, אני רוצה לומר לכם, תראו כמה זה יפה. הקדוש ברוך הוא, ואנחנו חזרים למחצית השקט, זה הכל קשור אחד לשני. הקדוש ברוך הוא, את שתי הדיברות הראשונות, אנוכי השם אלוקיך, כתוב בפירוש, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים, דיברה ראשונה. דיברה שנייה, לא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי, שתי הדיברות הראשונות הקדוש ברוך הוא אמר אותם. איך אנחנו יודעים שהוא אמר את שתי הדיברות הראשונות? רק את שתי הדיברות הראשונות, כי תסתכלו, מה כתוב? תורה ציווה לנו משה, מורשה קהילת יעקב. תסתכלו, מה זה תורה ציווה לנו משה? משה, מורשה קהילת יעקב. זאת אומרת שבעצם משה ציווה לנו תורה, נכון? תאמרו לי בבקשה, מה זה תורה בגימטריה? תסתכלו, זה תריה, נכון? כמה מצוות יש לנו? תרי"ג מצוות, נכון? תרי"ג זה 611, תרי"ג זה 613. משה ציווה לנו 611 מצוות. 611, כי הקדוש ברוך הוא זה שאמר את שתי המצוות הראשונות. שתי המצוות הראשונות, אנוכי השם אלוקיך, ולא יהיה לך אלוקים, אלוקים אחרים על פניי. הקדוש ברוך הוא נתן את שתי המצוות הראשונות. משה רבנו נתן את התורה, תורה ציווה לנו נתן את 611 המצוות האחרות. איך זה קשור? תשאלו אותי, מה זה אומר? אמרת לכם, השקל שווה 20 גרה, ומחצית השקל זה יוד גרה, נכון? היוד של הקדוש ברוך הוא, איפה היוד הקטנה הזאת נמצאת? היא נמצאת ממעמקים קראתיך השם. מאיפה זה המעמקים האלה? איפה בנפש ממעמקים האלה? מאיפה היא נמצאת המעמקים? המעמקים האלה זה המקום שאף, למה אומרים על כל עמך צדיקים, כל ישראל הצדיקים? למה אצל כל אחד מאיתנו יש את המעמקים האלה? בתוך המעמקים נמצאת היוד הקטנה הזאת, זאת היוד, זה הנקודה הפנימית הזאת בתוך הנשמה, בתוך הנפש, שאי אפשר לקלקל אותה. יצר הרע לא יכול לגעת בה, למה? הקדוש ברוך הוא כשנתן את שתי הדיברות, כשהם שמעו את הקול של הקדוש ברוך הוא, שתדעו לכם, זה כבר מהסוד של התורה, כששמע הקול, הזוהר הקדוש אומר ששמעו את הקול של הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, הוא הטביע את חותמו בהם. כמו להטביע בתוך חיה, להטביע ואי אפשר להוריד את זה, ככה הטביע את חותמו בהם, אנוכי השם אלוקיך ולא אלך אלוקים אחרים על פניי, תבוע בתוך כל יהודי ויהודי. לכן תראו, כשיש גזרות של שמד על עם ישראל, גם הפושעים של עם ישראל מקריבים בחירוף נפש את נפשם על קידוש השם. מאיפה מגיע להם קידוש השם? זה שכל הזמן עושים את כל העבירות שבעולם לפני כן. מאיפה מגיע קידוש השם? משתי הדיברות שהטביע הקדוש ברוך הוא בתוך עם ישראל בעשרת הדיברות שניתנו על הר סיני. שתי הדיברות האלה. מה אמרו עם ישראל? אמרו למשה רבינו, אם הוא ימשיך כך ויטביע את כל הדיברות בנו, מה יקרה? נמות. לא יהיה, בדיוק, נמות. לא יהיה לנו יצר הרע. באנו לעולם הזה לתקן, בעולם הגשמי לתקן, להעלות את הגשמי לרוחניות. אם זה בברכות, בכל דבר שאנחנו עושים אפילו לרצון, אם זה בברכות שאנחנו עושים בכל דבר, מעלים לגשמיות, אבל אם הוא יטביע בנו את הדיברות, לא יהיה לנו יצר הרע. אם לא יהיה לנו יצר הרע, אין לנו תפקיד בעולם הזה, אנחנו מתים במקום.
אין לנו חיים, כי אם הקדוש ברוך הוא מטביע בתוך האדם, אין יותר חיות לאותו אדם, כי אין לו יצר רע. לכן עם ישראל מה אמר לו, ומה הוא אמר למשה רבנו? אמר, אל תיראו, כי לבעבור נסות אתכם. הוא רוצה, הוא ינסה אתכם, כשהגיעו גזרות השמד, הוא יבדוק מי יעמוד על קידוש השם. הוא בא לתת לכם זכויות מצוות, כן, שמה, כשמגיע לעולם הבא, הלבוש שלה זה בזכויות. אחרת אנחנו כולנו ארום ואריה. אנחנו מגיעים לעולם הזה ארום ואריה, כי אין לנו עוד מצוות. התינוק שבא לעולם אין עוד מצוות, אין לו כלום. התינוק שבא לעולם, העובר שיוצא, יוצא עם הנפש, מגיע לגיל י"ב במצוות נשים וי"ג גברים, מגיע מקבל תרוח, לא מצטרפים אליו כל החלקים. ותחת כיסא הכבוד נמצאת הנפש, תדעו לכם, יש לנו נפש כאן ויש נפש למעלה. כשהקדוש ברוך הוא מראה למשה רבנו את המטבע, את מחצית השקל, וכי משה רבנו לא יודע מה זה מחצית השקל, הוא צריך לראות מטבע, אבל הקדוש ברוך הוא מראה לו מטבע של אש, למה אש? הוא מראה לו שאת המחצית, למה צריך עוד מחצית? כי המחצית של הנפש נמצאת למעלה, היא כולה נקייה תחת כיסא הכבוד, היא כולה אש, היא כולה זקה, אבל זאת שנמצאת בעולם הזה היא זאת שיש לה את הגירויים של העולם הזה, היא זאת שצריכה להתגבר על, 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 על הגשמיות בעולם הזה, על היצר הרע. לכן מי שצריך תיקון זה המחצית הזאת. ואז מה קורה? כשהמחצית הזאת, אם המחצית הזאת נשלמים, מה יש לנו? יש לנו שקל. מה זה שקל בגימטריה? 430. תראו, קוף זה 100, שין זה 300, ולמד זה 30. 4... מה זה 430? זה תיקון הנפש, זה פדיון נפש. תסתכלו, זה נקרא פדיון נפש. זאת אומרת שכשמצטרף המחצית הזאת למחצית שנמצאת למעלה, אנחנו מקבלים פדיון נפש. אנחנו מקבלים תיקון שלם לנפש עצמה. תראו כמה זה יפה. זה פרשת השקלים שאנחנו קוראים. אני רק נתן לכם נגיעה, כשאנחנו נגיע לפרשת כי תישא, אנחנו נדבר יותר על מחצית השקל. זה רק נגיעה מלמעלה על מחצית השקל. אני רוצה לומר לכם תודה רבה, נשים יקרות. תזכו למצוות. תדעו לכם שבעזרת השם, לעולם ייפרד אדם מחברו, בדבר הלכה יחיד ורבים הלכה כרבים, בעזרת השם שתלכו לשלום. אני רוצה לאחל לכם גאולה פרטית וגאולה כללית עלינו ועל כל בית ישראל, ושיגיע בעזרת השם משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן.